זהו הסיפור על תושבי הכפר הפלסטיני סוסיה, שלמרות בעלותם המוכחת על הקרקע שלהם, כבר גורשו מאדמתם פעמיים. בפעם הראשונה הם גורשו אחרי שהכפר הוכרז כאתר ארכיאולוגי. נאסר עליהם להיכנס לשטח הכפר, והם לא קיבלו שום פתרון מגורים חלופי. מחוסר ברירה, הם עברו להתגורר בחלקותיהם החקלאיות הסמוכות. רובם חיו במערות תת-קרקעיות ללא תשתית חשמל ומים, כשהם סובלים מהתנכלויות אלימות של קיצוניים מההתנחלות סוסיה הסמוכה. בפעם השנייה הם גורשו מביתם מחדש, לאחר רצח מתנחל על ידי פלסטינים. למרות חשד סביר שהרוצחים בכלל לא היו תושבי הכפר סוסיה, בכל זאת צהל גירש אותם באלימות ואטם את מערותיהם. עוד באותה השנה, בג"ץ קבע שיש לאפשר לתושבים לחזור להתגורר בחלקותיהם. הם חזרו לשטחיהם החקלאיים, אך לא יכלו להתגורר במערות שנחסמו, ולכן הקימו פחונים לגור בהם. בלי תוכנית מתאר לכפר, לא ניתן לבקש אישור בנייה לפחונים, ולכן הוצאו נגדם צווי הריסה. השנה ארגון הימין רגבים עתר לבג"ץ לממש את צווי ההריסה, והצבא הודיע שהוא מתכוון להוציא אותם לפועל. תושבי סוסיה עומדים להיות מגורשים בשלישית. כולנו חייבים לתבוע מהממשלה. לא ייתכן שאנשים מפונים מבתיהם ללא חלופה. לא ייתכן שהורסים יישוב שלם רק בגלל חשד שאחד מתושביו מעורב ברצח. לא ייתכן שזכותם הבסיסית של תושבי סוסיה לגור על אדמתם הפרטית נשללת מהם. תנו לסוסיה הפלסטינית קיום בכבוד.